יש מלחמה בעולם. מלחמה בין רוסיה הגדולה ואוקראינה. ומי יצר את המלחמה? לא פוטין, זלנסקי. זלנסקי הוא יצר את המלחמה. העם הזה האוקראיני שמיליון וחצי יהודים, הוא שחט. מי שרוצה יקרא את הפרוטוקולים של משפט דמניוק. מהיהודים? מיליון וחצי הם שחטו. הנביא קורא לדבר הזה שאדם מתחתן עם גויה בגידה, בגדה יהודה. כל הבעל גויה, בין דרך חתנות, בין דרך זנות, עונשו מפורש בדברי קבלה. כלומר, בדברי הנביא, ככה הם נקראים הנביאים קבלה. שהוא בקראת, שנאמר כי חלל יהודה את קודש אשר האב הוא בעל בתל נחר. יחרט השם לאיש אשר יצא. קראת.